לעבוד, ואם את באמת, ואת אומרת, איפה יהיה לי יותר טוב, פה, פה, ואם את באמת מצפה למצוא את המקום המושלם, זה אומר שאת עדיין מחפשת את הערה רוחנית. אבל איך עושים? רגע, רגע, זה, מה, כאילו, בינם יכול להגיד, טוב, אני לא מחפש יותר הערה רוחנית, אבל בתוכו, הוא מחפש להגיע למקום של האין סבל, שאני תמיד יהיה מושר, שזה תמיד יעניין אותי, של המוחלט, של הרק. אני רוצה רק משהו מסוים. זה אומר שהוא עדיין מחפש את המוחלט. גילה, כאילו, בינם יכול להגיד, אז טוב, אני לא אחפש יותר. גילה, את יכולה להגיד, אני יותר לא בא למפגשים. אני אחזור, לא מעניין אותי, לא מעניין. אבל אז, מה את עושה? את אומרת, עכשיו אני חייבת לעשות איזה פרויקט זה אומר שאת עדיין מחפשת את אלוהים. אלא אם כן את אומרת, לא, אני עושה פרויקט, ובינת מראש יהיה פה מלא חסרונות, ובכל זאת אני עושה אותו, ואני גם לא צריכה אותו בכלל, אני גם לא צריכה אותו. כאילו, את במקום של המוחלט, שבו את לא רוצה, לא רוצה, לא צריכה שום דבר. ומתוך זה את אומרת, אני עושה, לא עושה, כן עושה, רוצה, לא רוצה זה. ואז את גם יכולה להגיד, בא לי להתעניין בזה, כמו שאני מתעניין בזה. כאילו, זה בא לי. בא לי. כן, למה אלוהים ברא את העולם? אז אפשר להגיד, בא לו, כך הוא רצה. אפשר להגיד, דפקו אותו, גרמו לו לרצות. יש את שני הצדדים. אז מה התחלה עכשיו? מה את מבינה על עצמך? מה, כאילו, איזה שאלות נשארו לך? למרות שבעיקרון, תראי, בלי פתחלס, את כאילו צריכה להקל את המידע. כן, ואני צריך להקשיב לדעת. זה. ואז כאילו לראות טוב, ומה עכשיו? אבל בכל זאת, אבל נניח שהקלת את המידע, ומה שהקלת קצת, מה עכשיו? זאת אומרת, איזה שאלה נשארה לך? כאילו, מה נשאל אחרת? האם כרגע את לא מחפשת יותר שום דבר באופן מוחלט? לא. כאילו, את יוצאת מהדלת, מישהו מתעלל בך? זאת אומרת, טוב, בכל מקרה, כאילו יהיה לי רע. למה אני לא צריכה להילחץ מזה? אתה יודע? נגיד צריך לצאת מהדלת, ואז פתאום קורה לך איזה משהו רע. ואז את אומרת, איך אני אשתחרר מהסבל? זה אומר, את מחפשת את המוחלט. כן. עדיין. הבנת? נכון? זאת אומרת, התבוננת לתוכך, כרגע עדיין יש דברים שאת מחפשת את המוחלט. כן, בחיים? כן. כן. יפה, זה אומר שלא הבנת, מה שדיברנו פה. כן. לא הבנת מספיק. אז בואי ניקח משהו, במה לדוגמה אני מחפש את המוחלט? בקטע של זוגיות, אני תקועה עם זה המון זמן. אבל שימי לב, שאת עדיין עונה לי מההרגלים. כאילו, השאלה היא האם כרגע... נכון. האם כרגע את עדיין רוצה את הזוגיות האולטימטיבית המוחלטת ה... כאילו, את מבינה? כן. עכשיו, אני חושב שזה בסדר שבן אדם יצפה לזוגיות אולטימטיבית זה, אבל תמיד תזכור שבטופ לבל זה יהיה עד סוף פחות אחד. אתה אף פעם לא תהיה עד הסוף. כאילו אין דבר כזה במציאות. וגם תזכור שיש את כל הצורות. יכול להיות שגם תקבל את הצורה הכי הפוכה. כל יכול להיות. איך עושים בחירה? במצב כזה שכל האפשרויות קיימות, ואתה מבין שכל אותו דבר, איך אתה נכנס לאחת האופציות? בואי עכשיו נתנתח את השאלה, זה תמיד שואלים. עד כאן, הבנו, את רוצה לשאול משהו על זה? אני מקודם כבר לא רציתי שואלה, איפה אני כן מחפשת בטירוף, אתה מחפשת, כי אתה אמרת קודם כל, נגדיר אם אתה מחפש או לא מחפש. אני מחפשת הערה, מה שמכנה הערה, את ההרגשה הזו שאני מוכל, מחפשת בטירוף, מוכנה לעשות הכל, את ההרגשה הזו שאני מוכל את האבטיח. את מוכנה אפילו להפסיק לחפש. מוכנה להפסיק לחפש? אם תפסיקי לחפש, תקבלי את זה. סתם, אני יכולה להגיד, אני יכולה לעשות הכל אם אני יודעת איך. זה מה שאני אמרתי, כאילו... סדר, תמשיכי. שאני מחפשת, איך לעשות את זה? בוא נדבר על זה שנייה. שכשאני אוכל, שאפילו כשאני אוכל כבר, בטח זוגיות, אבל כשאני אוכל את האבטיח, שאני ארגיש... או אפילו שידפקו לך מכות על הראש. כאילו, הכל את אותו דבר, זה לאו דווקא יכול להיות לך הכל. כאילו, אין סופי, דפקו לי זה, אני לא רוצה שום דבר, ככה טוב לי. אז אני אסביר לך. אני רגע רוצה להסביר לך משהו. השאלה, איך אני מקבלת החלטה, היא עוד פעם מתוך מקום של חיפוש מוחלט. כי מה בערך את מקבלת? תבדקי, מה את רוצה? תעשי, זריקי קוביה, תחליטי. לא, אני לא רוצה, אני רוצה תשובה מוחלטת. אז את עוד פעם מחפשת את המוחלטת, את הבנת? מה הבנת? שכאילו אני כאילו שואלת את השאלה הזאת מהמקום שכל האופציות שוות. נכון.
אבל השאלה הזאת בכל זאת מניחה ש... השאלה הזאת שאומרת איך אני עכשיו בוחרת היא מתוך המקום שעדיין חושב שיש בחירה יותר טובה מבחירה אחרת. כי אם באמת הייתי מאמינה שהכל שווה, אז מה זה משנה? אז מה זה משנה? כן, תזרקי קוביה, תעשי את נדין או מה שיצא, תבחרי, מה אכפת לך? אלוהים משחק בקוביות? כן, אני משחק. אני בשביל, ונה, שאתה המושג הזה, נכון? קריא את המושג, האם אלוהים משחק בקוביות? כן, משחק בקוביות. מה הבעיה? כך רוצה. אבל תשאל מי ברא את החוקיות של הקוביות, ומי החליט על איזה צד הקוביה תיפול. ואם הוא אלוהים, טוב, מי החליט איך הקוביה תיפול? עכשיו, בואי נענה לך. תסתכלי, אני טוען שזה הכל בסופו של דבר עניין של ההבנה. את שואלת שאלה, את. למה כשאני אוכל את אבטיח, עדיין חסר לי דברים נוספים? למה זה לא מספק אותי ואומר, טוב, אכלתי אבטיח, עכשיו אפשר למות. זהו. כאילו, בקטע של, זהו, עד כאן, אני סיימתי, לא צריך, מבחינתי מה שאתם רוצים, תעשו טוב לי. שואל את השאלה הזאת, נכון? אז קודם התחלתי להסביר, כי זה בתלוי בכך שאת חושבת שיש חסרונות במציאות. אם את תשבי עם עצמך ותגידי לעצמך, אני חייבת למצוא את המשמעות של המציאות, זה הביא אותך להבנה את המשמעות המוחלטת של המציאות. מה זה אומר המוחלטת? שכל תשובה שתמצאי, שואלי את עצמך, ומה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? אם תעשי את זה, את תגיעי להבנה שאין משמעות מוחלטת. או במילים אחרות, תגיעי להבנה שהמשמעות המוחלטת היא אין. להבין שאין משמעות מוחלטת, זה אומר להבין שהמשמעות המוחלטת היא אין. הלא מוגדר, הכלום. ואם תביני את זה, אז לא תחפשי את זה יותר. ואז את, לא, ואז את גם תוכלי להגיד אני מחפשת משמעות, אבל זה כבר לא יהיה משמעות מוחלטת. מבחינתך את תמיד נמצאת במצב שאת לא מחפשת שום דבר באופן מוחלט. אם לא היה לשום דבר משמעות בעינייך בחיים, אז לא היה לך שום חיסרון, נכון? נכון? נכון. זאת אומרת, שלמה רע לך בחיים? חסרון או... כי יש משמעות. בסדר, אז בוא אני אתן לך דו, איפה שאני יכולה לשאול שאלה? כן. אז אם ככה, אז אני רוצה לחיות, אני נותן דוגמה קיצונית מאוד. היא לא מספיק קיצונית, יש יותר. אני רוצה זוגיות. אז אני יכולה לעשות זוגיות עם כלב, אני יכולה לעשות עם בן אדם. אתה אומר אין משמעות. אבל למה את רוצה מלכתחילה? כי את מחפשת משמעות. מה את באה לומר בזה בכלל? מה באת לומר בזה? כאילו, יש בכל זאת איזושהי... אני לא אמרתי שאין. אמרתי שיש משמעות יחסית. לא אמרתי שאין שום משמעות. אמרתי אין שום משמעות מוחלטת. השאלה נשאלת היא, זה אם אין שום משמעות מוחלטת, איך יש משמעות יחסית? כאילו, אם בסופו של דבר שום דבר לא משנה, למה אני חושבת שזה משנה וזה לא משנה? זאת שאלת השאלות. זה כאילו, אם הכל אחד, איך יש שניים? נכון? יש שאלה כזאת. אבל גם יש אחד, וגם יש שניים בכל זאת. את אומרת, אם באמת אין שום משמעות לשום דבר, אז למה אני מפחדת להכניס את היד לאש? איך, מאיפה זה בא לי? אם את אומרת שאין משמעות, אז איך נוצר לי המחשבה של זה טוב, זה רע? זה יש משמעות, זה אין משמעות. כאילו, איך זה בא? כאילו, אם הכל אחד, איך מאחדות פשוטה נהיה נפרדות? איך נוצר? הנה נוצר. עכשיו, מהצד, עכשיו, מה התשובה לשאלה הזאת? איך זה יכול להיות ברמה הפילוסופית? איך זה יכול להיות? אז מהצד של כל אחד, אין שאלה איך זה יכול להיות. אין שאלה בכלל. השאלה עצמה נובעת מזה שאת מניחה הנחה. את מניחה הנחה שיש הבדל בין משהו למשהו, ואז את שואלת שאלה. עכשיו, מהצד שאת אומרת, את רוצה תשובה מוחלטת? מה את יודעת באופן מוחלט? שום דבר. אז אין שאלה. את אומרת, לא, אני לא רוצה... את אומרת, טוב, אבל אני כן יודעת משהו, את כן יודעת משהו, אבל זה לא באופן מוחלט, נכון? לא תקבלי תשובה מוחלטת. אין תשובה מוחלטת לשאלה, איך זה יכול להיות? אבל אם את תחפשי תשובה מוחלטת, גם לא תהיה לך שאלה. אם, את הבנת מה אני מסביר? כאילו, את חיית החיים בסופו של דבר, גם מתוך אין שאלה, וגם מתוך אני לא מבינה. גם אין לי שמץ של מושג איך יכול להיות שאני פה, וגם אין לי שאלה למה אני פה. אין שום הסבר הגיוני למה אני פה עכשיו, אין הסבר. אין הסבר לשאלה הזאת, אין תשובה. אני אגיד לי עכשיו מדבר איתך, אם תנסי לחקור את זה, אין הסבר למה אני מדבר איתך. למה? מאיזה סיבה? מה יכול לגרום לי לדבר איתך? מה? בכל זאת אתה... רגע, שנייה עכשיו. לי אין תשובה לשאלה הזאת. אין לי תשובה למה אני מדבר איתך. למה? מה? כל תשובה שתהיה, ולמה זה ככה? למה זה ככה? למה? מי החליט? אולי לא. אין תשובה. אני מדבר איתך ולא איתה. יכולת אני מדבר איתה עכשיו. כאילו אין איזה... למה כי ככה? רגע, ולמה זה ככה? אין איזה בסוף, והנה, זה הסיבה. אין. ולמה זה ככה?
אני לא?